אמש הובא למנוחות אריה אבן בן 88, חולה הקורונה הראשון שנפטר. היום אומרים קרובי משפחתו כי המוות שלו היה נמנע. ניתן היה להורות על בידוד של בתי האבות, מקום בו יושבים הקשישים. היה צריך כבר בינואר, כבר בפברואר, להדק את ההגנה על הקשישים, על בתי האבות, ולהעלות את הרף. אם זה היה נעשה, אני מאמין שסבא אריה היה, לא היה נדבק ולא היינו מדברים פה היום. ביום ראשון שעבר פונה אבן שהתגורר במגדל הדיור המוגן נופים לבית החולים שערי צדק. יום למחרת לקה בליבו ובוצעה בו אחיה. הוא היה בהכרה עד יום שישי. הוא התחיל להתאושש, היו שיפור במדדים, דיברנו איתו מספר פעמים בדרך הטלפון, דרך הוואטסאפ. היינו עם תקווה מסוימת שאולי הוא בכל זאת כן ינצח את המחלה, ואז בשישי בערב קיבלנו את הטלפון מהצוות הרפואי על פטירתו. העובדת הסוציאלית שהובילה להדבקה של 9 דיירים, אנשי צוות ומטפלות במגדל הדיור נופים, הושפזה גם היא במחלקת הקורונה בשערי צדק. מיכאל מספר כי לולא העזרה שלה ושל חולים אחרים, אבן לא יכול היה לקבל צרכים בסיסיים. בגלל ההנחיות ובגלל חוסר כוח האדם וחוסר הציוד, הם לא יכלו לטפל בצורה מיטבית בחולה בין 88 לאחר דום לב. והצוות נאלץ לבקש עזרה מהחולים האחרים שהיו איתו במחלקה. הוא התקשר אלינו ואמרנו שהוא צמא, שקר לו, שהוא רעב, שהוא לא מקבל את הארוחות שלו, שהוא צריך להסתובב, הוא צריך עזרה. מצבה של דיירת אחרת במגדל נופים, בת 89, עדיין מוגדר קשה מאוד, ואם הוא אושפזת בבית החולים, עד עשה אין קרם.